אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפולאוט שלטר. אז כל האנשים חזרו לי מהמשימות של הפרק שעבר, אז אנחנו קודם כל הולכים להכניס אותם לוולט. אז יש לנו קודם כל את הקבוצה הרובוטית שלי, שאת האמת לא נתנה לי כל כך הרבה, אז בואו נעשה רגע קולקט. הקבוצה הזאת נתנה לי קצת יותר, אבל עדיין לא כזה הרבה. נתנה לי נשק שהוא נשק לג'נדרי צהוב. אנחנו כבר נבדוק על מה מדובר, אז בואו נעשה קולקט. וקיבלנו את הרסטי מיניגן, דמג' של 19. לא יודע מה אני חושב על זה עדיין. יש לנו את החדרים האלה שוב, בעצם כל הדופליקייטס. ויש לנו את הבחורה הזאתי שנתנה לי יותר קאפס, וכל השאר פחות מעניין. בואו נעשה קולקט. וקיבלנו לייפגארד אאוטפיט, שזה בעצם משהו חדש. עד עכשיו לא היה לי את הדבר הזה, נותן לי 4 פרספשן ואחד לק. וקיבלנו דופליקט לנשק הזה שכבר היה לי, דופליקט גם לזה. לא משהו כזה מעניין. ויש לנו עוד בחורצ'יק אחד שהגיע ורוצה להיכנס לוולט. אני אבדוק אם אני בכלל יכול להכניס אותו לאיפשהו. אני יכול לשים אותו בחדר הזה בינתיים. ויש לנו כבר 176 אנשים בתוך הוולט, ויש לי קצת כסף. אתם רואים, יש לי 43,000, ואני כמעט בטוח שאני אוכל לבנות פה עוד חדר שינה. אז בואו ניכנס לכאן ונתחיל קודם כל לבנות את החדר שינה, ואז אנחנו נמשיך עם המשימות. עכשיו כאן אני אנסה רגע לבטל את זה. יופי, מעולה. ומה שזה בעצם ייתן לי עכשיו, לבנות עוד חדר, ואני מקווה שזה ייתן לי לשדרג את הכל עד למקסימום. וכן, זה נתן לי, ואני לא יכול יותר לבנות עוד חדרים. עכשיו, בואו נראה כמה אני יכול להחזיק. אז אני צדקתי חברים, אני יכול להחזיק מקסימום עוד, כאילו מקסימום עד 200 דוולרים בתוך הוולט, ואנחנו מתקרבים למכסה הזאתי. אנחנו ממש בקרוב נגיע כבר למקסימום, שזה קצת בסה. אני רציתי שיהיה יותר. אם אני לא טועה, אני ראיתי תמונה של וולט אחר בגוגל, ואם אני לא טועה, אני ראיתי אנשים שהגיעו גם ל-300 ו-300 ומשהו אנשים בתוך הוולט. אני חושב שאולי המשחק עבר אפדייט מתישהו בטווח הזה של הזמן, והם בעצם עשו ככה שאי אפשר יותר להגיע לזה, שזה קצת חבל, אבל אין לי מה לעשות בקשר לדבר הזה. עכשיו בואו ניכנס לכאן, ויש לי קופסה לפתור. זה בעצם קופסה שקיבלתי אחרי שעברתי 7 ימים. כל פעם שאנחנו משחקים 7 ימים ברצף במשחק, אז אנחנו מקבלים חבילות. אז בואו נראה מה קיבלנו. מה זה? ניוקה קולה קוונטום. אז קיבלנו חברים 3 ניוקה קולה, שתאמת הרבה זמן לא היה לי דבר כזה, או שבכלל אולי לא קיבלתי דבר כזה בחיים, אני לא יודע, וזה ממש מטורף. קיבלנו שוול, אאוטפיט, קיבלנו קאפס, וקיבלנו עוד קאפס. מלבד הניוקה קולה, לא הייתי אומר שכל הדברים האחרים הם טובים. עכשיו בואו ניכנס לאזור של המשימות ונתחיל לעשות משימות. עכשיו בגלל שכמובן אין לי אנשים שהולכים לתוך המשימות, שהם כאילו בדרך לשם או שכבר הגיעו למשימה, אז אני אהיה חייב לבזבז לפרק של היום ניוקה קולה ולעשות משימות, וזה לא ביג דיל. אני אתחיל עם המשימה. בוא נצא למשימה הזאת, נמשיך את המשימה של פולה, ובוא נראה מה רשום פה. Truth among the ashes. אנחנו צריכים עוד הפעם להגיע לוולט 333. אני לא יודע אם כל המשימות כאן יהיו בוולט הזה, אני לא יודע, אבל אנחנו צריכים למצוא רמז למשהו של פולה פלמקין. אני לא ממש יודע מה זה whereabouts, אין לי מושג מה זה אומר, אני לא מכיר את המילה הזאת, אבל אוקיי, בואו ניגש לשם.
נעשה ג'וב, ואני אשלח את הקבוצה הרובוטית שלי, נראה לי. ג'ון דיי, יש לנו את האטה ווילסון ולורה היקס. אני אשלח אותם עם 10 נגד קרינה, אני פשוט שמתי לב שאני לא צריך יותר מזה, אז אין טעם לקחת יותר מזה, למרות שזה לא מזיק לי, אבל עדיין. בואו נעשה סטארט קווסט, נעשה קונפירם. ובואו ניכנס. אוקיי, אז אנחנו חוזרים לכאן, זה שוב אותו וולט, וולט קטן, 3 קומות בסך הכל. ונראה מה קורה כאן. יש לנו כאן חיים ועוד חיים. יש לנו כאן אך בראש בוס נקרא לו, שהוא קצת יותר גדול מהם. קיבלנו ניוקה קולה, שזה ממש טוב, כי בזבזתי ניוקה קולה על זה, אז אני חוזר עם עוד ניוקה קולה. פה בחדר הקטנצ'יק הזה אין לנו כלום. בואו נראה מה קורה בחדר הקטנצ'יק הנוסף. ויש לנו אך בראשים. וקצת קאפס. או, הקרבים! נראה לי הרבה זמן לא היה לי כבר הקרבים. בלופרינט של משהו? משהו לג'נדרי? או, זומבים! שלום זומבים! והזומבים מתו. הזומבי נתן לי יותר קאפס מהקופסאות. ולורה היקס עלתה רמה. מה יש לנו כאן? זה בלופרינט של בגד, אבל זה בגד נראה לי כחול. אני לא יודעת כמה זה טוב, יכול להיות שזה גם דופליקט, יכול להיות שכבר יש לי את זה. חדר שורץ בעקרבים, כמה היה פה? 4 עקרבים? זה בגד שכבר היה לי. או, אוקיי, ג'וקים. יש לנו כאן חוטים ורכב צעצוע. מה יש לי כאן? מה, לא היה פה אף אחד? לא דיברתי עם אף אחד? לא בדיוק הבנתי מה הולך כאן, אבל סבבה. בואו נראה מה יש לנו כאן בחדר האחרון. ושום כלום. אז טוב, אז אנחנו חוזרים בחזרה לבית שלנו, חברים. עכשיו מכאן אנחנו מיד נעבור לעוד משימה. בואו נעשה את המשימה הזאתי. אני יודע שאני כזה לא בטוח בקשר למשימה הזאתי. כאילו, נראה לי קצת מוזר, למה יצא לשלוח מישהו עם הנשק כזה דווקא? יש לי מישהו בכלל לשלוח? אני לא יודע, אני כמעט בטוח שיש לי מישהו עם נשק כזה. אני רק לא זוכר מי זה היה. הנה חברים, מצאתי, זה היה לבחורה הזאתי, סטפני ובסטר. What the hell? לא יודע איך זה הגיע אליה בדיוק. יופי, אז עכשיו, אחרי שאני אסיים את ההתקפה של הדפקלוז, אני אוכל לצאת למשימה הזאתי. כבר התחלתי לחשוש, חשבתי אולי נעלם לי הנשק, או שהרגו לי מישהו שהיה לו את הנשק הזה, אני לא יודע. זה היה ממש הזוי. ואז אנחנו מוכנים לצאת.
אז אני צריך את המשימה הזאת, נכון? אני אשלח... בוא נשלח את רוברט דווינסון עם הנשק הזה. עכשיו זה רוצה עכשיו 4 ניוקה קולה בשביל זה. אז בוא נעשה סטארט קווסט. עכשיו המשימה היא, אני צריך לנסות את הג'אנג ג'ט על אויבים. עכשיו מה שהם לא יודעים שאני כבר ניסיתי את הנשק הזה הרבה פעמים על אויבים ועל ג'וקים והקרבים וכל הדברים האלה. לא יודע, מוזר, זה משימה בכלל של מרגלים ולא ביקשו ממני בגד של מרגל, פשוט ללכת ולכסח אותם. אוקיי, בואו נעשה את זה. אני אישית לא אוהב את הנשק הזה, אבל... נו, בסדר? זה סתם נשק שיורה כאילו כל מיני ג'אנק. גם לא נראה לי כזה חזק, אז כאילו... זה אחד הסיבות למה נתתי אותו בכלל למישהו. אצלי בוולט, ולא נתתי לאנשים ש... לאנשי תקיפה שלי. אשכרה חברים זורק זבל על אנשים ומוריד להם חיים עם זה. כל מיני כפפות בייסבול. אגב, הוולט הזה קצת יותר גדול. הקצב שהוא יורה באנשים הוא קצת איטי מדי. למזלי גם הם לא מורידים לי כל כך הרבה חיים. That's some fancy weaponry you got there, buddy. Tell you what, you give it to us and we'll let you live. I'm sorry I can't do that. How about I kill you instead and we forget the whole thing. My orders are clear, no witnesses. בוא נעשה את זה. How about no? כן, לא, לא ציפיתי שאני אברח מזה. הבנתי למה הם הלכו לסוף החדר בשביל להילחם, למה הם לא יכלו לעשות את זה פה כאילו. אגב, לא שלחתי אותו בכלל... עם שום דבר, לא חיים, לא נגד קרינה. אז אני מקווה שאני אצליח לשרוד את זה. אוקיי, אז בדקנו פעם אחת את הנשק, אני צריך לבדוק פעמיים את הנשק הזה. כמה אגב קומות נשאר לי פה? עוד שלושה קומות? אני חושב שאני אשרוד את זה. אתם רואים שעד עכשיו עוד לא השתמשתי פעם אחת בחיים, אז... אני חושב שיהיה בסדר. אני לא חושב שאני צריך לדאוג מזה. קיבלנו משהו לג'נדרי. כמעט בטוח שזה חדר. כאילו, סקין לחדר יותר נכון. מה זה הוריד לו חצי חיים? אוקיי.
הוא מפתיע שתי פעמים והוא מת. או, אקסטרה דימאג'יוס, נייס. אוקיי, חדר ריק. או, הפעם זה לא חצי חיים. יכול להיות שהיא יותר חזקה, או ש... יש לה כאילו בגדים יותר חזקים. אני אתן לו עכשיו חיים. לפי היא כמעט מתה. ועכשיו היא מתה. תנו לי כסף. יש לנו כאן מישהו גדול וזוהר. מת ביריה. הרגתי את הג'וק הזה שזרקתי עליו דובון. אוי גאד. עוד פיסטול מאפן. עוד שתי קומות ויש לי עוד חיים אחד, כמעט בטוח שאשרוד את זה. מצחיק שהוא אקסטרה דימאג'יוס. מצחיק כל פעם שהוא יורה, אז הוא כאילו קופץ אחורה כזה מהעדף. עכשיו יש לנו קצת יותר כסף. או, נתנו לי חיים, זהו, עכשיו אנחנו בטוח עוברים את זה. אני יכול אפילו להביא לו עכשיו חיים, ואז יש לי פה עוד שתיים למימוש, ו... אני לא חושב שאני אצטרך את זה יותר. מה? באו עוד? What the hell? מה זה גל שני של אחברושים? תראו כמה אחברושים יש פה, ימלא. זה נראה כאילו זה לא נגמר. או, אקסטרה דמג'. Hell yes. ואף אחד מהמפלצות האלה לא נתנו לי שום דבר.
אגב, סיימתי פה? כן, סיימתי. יש לי רק לסיים את ה... כנראה שתי חדרים שיש פה. ואז סיימנו את זה. משימת האמת קצת איטית מדי בגלל הנשק הזה, זה לא... ובגלל שהוא בן אדם אחד. אבל זה בעיקר בגלל הנשק, כי עד שהוא יורה, כל פעם זה לוקח זמן. זה קצת בסה. אה, זה חדר אחרון, אוקיי, זה חדר פשוט אחד גדול. וסיימנו, אני רק אאסוף פה את כל הדברים. דאק טייפ. חבל שזה לא מיליטרי דאק טייפ, כבר הרבה זמן לא קיבלתי מיליטרי דאק טייפ ואני צריך את זה בשביל קרפטינג לדברים שהם לג'נדרי בעיקר. אספתי פה הכל, נכון, מעולה. אז חוזרים לבית חברים. בוא נעשה אוקיי. נעשה קלוז. אז בגלל שהמשימה השנייה הייתה איטית מדי, זה בעצם שאב לי את כל הזמן, ולצערי הרב חברים אני לא אצליח לעשות משימה שלישית בפרק של היום, אבל מה שאני אעשה, אני אשלח מישהו שיגיע לשם, ככה אני לא אצטרך לבזבז ניוקה קולה בשביל זה. אז בואו נשלח מישהו. קודם כל נבחר איזושהי משימה, ואני חושב שנבחר את המשימה הזאתי. זה בדיוק עשינו את זה בפרק שעבר. אז מה שאנחנו צריכים זה, אנחנו צריכים לפגוש עוד קבוצה של חקלאים, קבוצה נוספת, כאילו קבוצה שעוד לא פגשנו, ואנחנו צריכים כנראה שוב לתחקר אותם, לשאול אותם מה בדיוק קרה עם הטאטו בלייט הזה. זה כנראה איזשהו אויב או מפלצת, או קבוצה של אויבים שתוקפת את את הפארמרים האלה, אני לא בדיוק יודע, אבל כן, בואו נשלח את מי שאני תמיד שולח, נייתן ווד, ג'ודי דיי ואת שרה. נשלח אותם גם עם איזה 10 נגד קרינה, 25 חיים. אמור להיות סבבה לגמרי, וטוב שאני לא מבזבז על זה ניוקה קולה, כי תראו כמה זה רוצה. זה רוצה 7 ניוקה קולה בשביל המשימה הזאת. אז עדיף שאני אשלח את זה ככה, שנשלח אותם ככה, ופשוט בפרק הבא כבר יהיה לנו את זה, ולא נצטרך את הניוקה קולה. אז בואו נעשה סטארט קווסט. בכל מקרה חברים, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.